זאת חייבת להיות הלחם והחמאה של יונדאי לשנים הבאות, ואני מדבר על הקונה החדשה. והקונה החדשה היא באמת קונה חדשה, היא לא איזה מתיחת פנים, כי תראו רק בקטע החיצוני כמה השקיעו בדבר הזה ואיך הפכו אותה באמת למכונית סופר סופר מעודכנת. אם הפס הזה מזכיר לכם למשל את הסטאריה, אתם לא טועים, כי גם בסטאריה יש את כל הדבר המגניב הזה מקדימה. כל הפאנל הקדמי השתנה. זאת גרסת הבנזין, זאת 1600 בנזין, 1600 טורבו בנזין, כמו שיש את ה-1600 בנזין, אני לא, בישראל הרגילה. אני לא יודע אם יביאו אותה ברמת בנזין, האם יביאו אותה בהיברידית, אני מניח שיביאו גם וגם על כל החשמלית. בוודאי שהם יביאו, עם טווח גדול זה מומלץ, אבל בואו נדבר על הלחם והחמאה. תסתכלו על העיצוב שלה. היא שומרת על הבית גלגל המרובע מהדור הקודם, וגם על החלק הזה. פה יש איזה משחק קטן ויפה עם העיצוב, הכנפון האחורי, וכל הפס האדום הזה מאחורה. חתימת אור קוראים לזה, וזה באמת חתימת אור יפה. שינו כאן את המיתוג. הייתי שמח אם היו לוקחים את זה ושולחים אותו פה, כמו שהם עשו בטוסון, אולי בדגם אחר יותר, לא יודע, למרות שפה זה הגרסה הכי יקרה, תא מטען חשמלי, כמו שאמרתי, זה הגרסה הכי יקרה, רמת הגימור הכי יקרה, אז תא מטען חשמלי. המידות לא השתנו בצורה דרמטית, היא נשארה, היא גדלה מעט בהשוואה לקודמת, זה לא בדיוק יושבת על אותו נקודה בדיוק, היא גדלה מעט, אבל באופן פרופורציונלי, היא לא הפכה להיות עכשיו יותר טוסון קטן מאשר קונה גדולה, משהו כזה, פחות או יותר, ככה אני מגדיר את זה. אז תא מטען פחות או יותר נשאר באותה מידות, וזה טוב, היה לו גם תא מטען טוב. בואו נראה מה קורה מאחורה, מאוד, מאוד מעניין. הרבה אנשים לא עפו, נקרא לזה בצורה מכובדת, לא עפו על החלק הפנימי בקונה, כי כמה שהיא וואו מבחוץ, מבפנים, זה הוריד. זה הוריד, כי הפלסטיקים והעיצוב וכל הדברים האלה, זה די השפיע על האנשים, למרות שהמכונית מאוד פופולרית. אבל בואו נראה מה הם עשו עכשיו. טוב, שוב, דיסקליימר, אנחנו במכונית ברמת העיצוב או ברמת הגימור הגבוהה ביותר. אז המושבים כאן מושבי אור מחוררים, שזה בסדר. עדיין אנחנו בקטע השחור, יופי יונדאי, לא יצאנו מזה, אנחנו עדיין בקטע השחור, אבל לפחות הגג כאן לבן והקורות כאן בלבן, אז משהו שמכניס קצת יותר אור לחיים מאשר שיהיה הכל שחור, מושבי אור שחורים. מוכר לכם? כן. כל הקטע הזה של לטפל במושב, שזה שיושב ליד הנהג חשמלית, להזיז אותו, להרחיק אותו, להטות אותו קדימה ואחורה, כל זה יהיה מחיר, זה לא יבוא ככה, לכל דבר כזה יש מחיר. בכלל, שיקי טעינה מאחורה פה, פתחי מיזוג מאחורה, זה נחמד, הם עיצבו מחדש גם את הדבר הזה. מרווח ונוח, מרווח ונוח. אם היא גדלה מעט, אז רק יכול להיות מרווח ונוח, יותר ממה שהיה קודם. בואו נעבור קדימה, כי שם נראה לי זה סירות. פה יש חימום אפילו למושבים מאחורה. לא בטוח שזה יגיע לישראל, זה מוצ'ו דינרו הדבר הזה. אבל בואו נראה מה קורה פה. כי פה זה סיפור הרבה יותר מעניין. אוקיי, אז קודם כל נפרדנו ממסך המולטימדיה הצף שהיה פה. שלום וביי, לא צריך. בעולם של מסכים שמחוברים זה לזה, הקונה מציגה שני מסכים שמחוברים זה לזה, מסך המולטימדיה ולוח המכוונים, דיגיטלי, צבעוני, יפה. כאן האווירה מאוד יפה, באלומיניום מוברש, הגה חדש לגמרי. אזכור לתאורות בתוך ההגה, זה בטח יהיה בקונה החשמלית, כמו שבאיוניק 6, אז הנה מגיע אזכור כאן, הגה חדש לגמרי. נכניס אותו פנימה, כמו שאני אוהב. רמקול שמגיע מכאן ולא מכאן, אין תצוגה עילית, אני לא רואה פה תצוגה עילית, עדיין לא, אולי יהיה פעם. פתחי המיזוג בקו אחד פה למעלה, והאווירה הרבה יותר הייטקית. גם כאן שיקי הטעינה, שינו את כל הסידור של שיקי הטעינה, משטח טעינה אלחוטי, מצבי נהיגה, בואו נעביר מצבי נהיגה ונראה. אופה, ראיתם את זה? ככה זה עבר לספורט, ככה לאקו ונורמל. יפה. במכונית הזאת, להבדיל מהמכונית שאנחנו מכירים, יש תיבת הילוכים פלנטרית, 8 מהירויות. במכונית שתגיע לישראל תהיה תיבה 7 מהירויות DCT דאבל קלאץ'. זה מה שאמרו לנו לגבי המכונית הספציפית הזאת. בסדר, חימום מושבים, חימום של ההגה,
מצלמה, בוא נראה את המצלמה איך היא עובדת. אופה, מצלמה איכותית מאוד, וכאן גם זוויות צילום. סוף סוף בקונה, זה נכנס, זווית קדמית, זווית אחורית, 360, יפה מאוד, סוף סוף זה נכנס גם לקונה, זה חשוב. ומה שלא פחות חשוב, בטח מבחינתי, שלכל הגרסאות צריכה להיכנס גם מערכת בקרת מהירות מסתגלת, מה שנקרא בקרת שיעות אדפטיבית, כדי שהמכונית תסמוך גם על המצלמה שלה פה, וגם על הרדאר שלה מלפנים, וזה יהיה פשוט מושלם. מה שנשאר עכשיו במסגרת הטעימה, והסרטון הזה קצת יותר ארוך כי המכונית הזאת חשובה, מה שנשאר עכשיו זה באמת לנסוע בה. יש לנו את אותו מסלול שאנחנו חזרנו ועשינו, בסך הכל 15 קילומטר, מהירות מוגבלת 50-60 כמשהו, אולי לנגיעה אפשר לעלות ל-80 ולא מעבר, אבל איך אבא שלי אמר, כשאין לך את מה שאתה אוהב, תאהב את מה שיש לך. בוא נצא לדרך. יצאנו לכביש מהיר, מה זה מהיר? מהירון. מותר כאן לנסוע לדעתי 80 או 90 ולא יותר, אחרי שהיינו בעיר, והנסיעה שלה טובה מאוד, היא לא שונה. אנחנו לצמיגי 18 אינץ', דרך אגב, חישוקי 18 אינץ', הנסיעה שלה טובה מאוד, מאחר ומדובר במנוע בנזין טורבו, אז כל נגיעה בדוושה, בום, היא טסה קדימה. יש שינוי קצת בעיצוב של, סליחה, בעיצוב של לוח השעונים, כמו שראינו, ובתחושה על ספורט, זה גם מגיב מצוין. תסתכלו מה קורה כשאני מוטט, זה פותח לי כמו בסונטה, זה פותח לי כאן את המצלמות צד. שוב, אמרתי, זה רמת האבזור הגבוהה ביותר, אולי למעט אין-ליין שתגיע גם כן בהמשך, וגם חשמלית שתגיע, ולא ברור בדיוק מתי היא תגיע, כי ביונדאי בישראל, בכל מוביל עובדים עם היצרן על רמות גימור ואבזור ותמחור, ובעולם המטורף שלנו כל דבר כזה יכול להימשך כך וכך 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 חודשים. אין הודעה מתי המכונית הזאת תגיע באמת, אבל לכשהיא תגיע, אני בטוח שהיא תעשה את הרעש שלה, כי כמו שהיא נראית מבחוץ, וכמו שהיא נוסעת, ועם האבזור הפנימי, היא לא עלייה של מדרגה אחת, היא עלייה של שתי מדרגות, בהשוואה לקונה הקודמת, עם כל הכבוד לקונה הקודמת. המפגש עם המכונית הזאת זה חומרים אחרים לגמרי, זה שפה אחרת לגמרי, זו הרגשה אחרת לגמרי, זו טכנולוגיה אחרת לגמרי, זה פיצ'רים שמגיעים מדגמים יותר מתקדמים מהקונה, כמו למשל הבורר מצבי נסיעה, קדימה, אחורה וחנייה, אנחנו מכירים את זה מהיוניק 5, עכשיו גם היוניק 6, אז פיצ'רים מהדבר הזה גם נכנסים לפה, וזה רק מעלה ומעשיר את הרמה של המכונית. זה מחובר פה קדימה גם כן למערכות ניווט, אני לא יודע אם בישראל העסק הזה יעבוד, תמיד ההתנגשות הזאת של כן עובד, לא עובד, אני מקווה מאוד שזה כן יעבוד, אני בטוח שהמכונית הזאת תתאים לכל סוגי הטלפונים, יש לה גם מתן אלחוטי פה, שאני מקווה מאוד שיהיה גם בישראל מתן אלחוטי, וזה יעבוד כמו שצריך ויטען אותה, כמו שראינו כאן את כל 12 וולט ואת כל השיקי טעינה והחיבור, זה יעיל מאוד. זהו, אני לא רוצה להיכנס פה ליותר מדי דיטיילינג, כי זה לא ולוג שאני עושה בדרך כלל עם כפיר, ולא נסיעת מבחן, זאת טעימונת של הקצה של הקצה, וממה שאני טוען כאן, ממה שאני מרגיש כאן, ואני אומר, אין שום מכונית מושלמת בעולם, אין. בטוח שאם אנחנו נקלף אותה, אנחנו נמצא פה דברים שיכלו לעשות יותר, או דברים שיכלו לוותר, אבל ממה שאני רואה וממה שאני מרגיש בנסיעה שלה, וכמי שבעלים של קונה, ואתם יודעים שאני בעלים של קונה בעצמי, זאת באמת עליית מדרגה בהשוואה לקונה הקודמת. יהיה מעניין כמה באמת יתפסו אותה בבנזין, כמה ירצו את ההיברידי. לדעתי ההיברידי תהיה שיחוק, כי אנשים הולכים להיברידי anyway בכל מקום ולא רק ביונדאי, ובטח חשמלי. קיצור, יש פה הרבה סימני שאלה, אבל בבסיס של כל סימני השאלה יש סימן קריאה אחד, וזאת עליית המדרגה במכונית הזאת. כיף, פשוט כיף, ואני מקווה מאוד שנפגוש אותה כמה שיותר מהר בארץ, ונוכל לקלף לה את האור כמו שצריך, ולהראות ולראות ולגלות ולספר לכם מה באמת מסתתר מאחורי הברוש. ניפגש בארץ, חברים, נסיעה טובה, ביי ביי.